את היית פה בעליות לסבסטיה? כן. בתור? בעצם מאז לא הייתי כאן. היינו בתחנת הרכבת, לא בעתיקות. זו הייתה חוויה, זו הייתה חוויה של ארץ ישראל מושלמת. אז השוני היה שהיה קונצנזוס בעם. זה היה אחרי מלחמת יום הכיפורים, כל האירועים. העם חיכה וציפה למשהו מרומם. את היית בפעם שנעמי שמר הייתה? לא. ופגשת את הרב צבי יהודה? לא. פגשתי את יהודה כהן, שהייתה חברה שלנו. גאולה היא שנתנה המון המון רוח והמון כוח בכלל לכל ההתיישבות, ובאמת צריך להנציח אותה. בעזרת השם נקווה שבעוז וגאון נצליח להנציח את גאולה כהן, שהייתה הרוח החיה של ההתיישבות ביהודה ושומרון. הגינה עליה בכנסת, הגינה עליה בגופה, במגורים, בקריית ארבע. אין מישוב שהיא לא עלתה ולא נתנה כוח למתיישבים, גיבוי למתיישבים. והנה אנחנו כאן בסבסטיה במצב אחר לגמרי, אין מה להשוות. מאפס יישובים לבלי עין הרע, אנחנו כבר בכל יהודה ושומרון מעל 500 אלף איש. בעצם בכל ארץ ישראל ששוחררה ב-67 אנחנו כבר כמעט 750 אלף איש יחד עם שכונות ירושלים. אנחנו נגיע למיליון, נשנה את המציאות. כבר שינינו אותה, אבל יש עוד מה לשנות, יש עוד מה להרים שצריך ליישב, והכי חשוב שצריך להביא ריבונות, לגמור את הסאגה הזאת למי שייך את ארץ ישראל. לא יכול להיות שנבוא לכאן ונראה דגלי פלסטין מתנופפים בחופשיות. ברוך השם שיש את נדיה שתמיד מביאה את הדגלי ישראל, דגלי ריבונות. המלחמה לא נגמרה. אנחנו נמשיך לנצח.